חקירה, שאלה מתחילה עם גרף של נגזרת. בואו נראה איך זה הולך. עכשיו בעיקרון, תכף נתייחס לזה, ופה יש אסימפטוטה. ציר X וציר Y. ופה רשום A. אז הנה, Fx היא פונקציה שגרף פונקציית הנגזרת שלה, F-tag, מתואר בשרטוט. כלומר זה F-tag. הגרף חותך את ציר X בראשית הצירים, כן? ובנקודה שבה X, A. A הוא פרמטר חיובי. מצא את שורי ה-X של נקודות הקיצון הפנימיות של הפונקציה Fx, וקבע את סוגן על פי הגרף. אם יש צורך, הבא באמצעות A. נמק את תשובתך. אז הכלל הוא כלל אחד. כל פעם שאנחנו מסתכלים על גרף נגזרת, אנחנו מסתכלים בסך הכל איפה הוא חותך, איכן הוא חותך את ציר X ואיכן הוא חיובי שלילי. שימו לב. איכן חותך את ציר X ב-0 וב-A. ואיכן חיובי שלילי, איכן הנגזרת חיובית שלילית. משמאל ל-0 אני רואה שלילית, שלילית, הגרף שלה מתחת ציר X. בין 0 ל-A, הגרף מעל ציר X, אז בין 0 ל-A, הנגזרת חיובית. ומימין ל-A, לא משנה כרגע, אני לא יודע מה זה הסימפטוטה, לא כתוב לי. אבל מימין ל-A, אני יודע שהנגזרת שלילית, כי הגרף שלה מתחת ציר X. איך אנחנו עושים בטבלה? כשאנחנו עושים טבלה, אנחנו מסתכלים. היכן שהנגזרת שלילית, מה אנחנו אומרים? הפונקציה יורדת. והיכן שהנגזרת בתחום בו הנגזרת חיובית, הפונקציה עולה. ובתחום בו הנגזרת שלילית, הפונקציה יורדת. ביקשו מאיתנו את שורי ה-X של נקודות הקיצון, לא את נקודות הקיצון, כאילו גם את ה-X גם את ה-Y, כי אין לנו פונקציה, אנחנו לא יכולים למצוא את ה-Y. אז אני רואה ב-0, אני ארשום את זה ככה, אני לא יודע מה ה-Y, אני אשאיר את זה ככה. 0, מינימום, כן? ירידה, עלייה. אז אני ארשום פה מינימום. אתם צריכים לרשום X שווה 0, מינימום. X שווה A, גם את A אנחנו לא יכולים לדעת, אתם רואים, זה נקודת מקסימום. עלייה, ירידה. אז A, אני לא יודע מה ה-Y, אני יודע שזו נקודת מקסימום. וזו התשובה לסעיף א'. ממשיכים. נתון, עכשיו מביאים לנו את Fx. Fx היא x בריבוע כפול שורש 5 פחות x. מצא את תחום ההגדרה של הפונקציה Fx. אז תחום ההגדרה, יש לנו שתי מגבלות בשאלון הזה שאנחנו לומדים. אחת, אנחנו לא רוצים ששורש יתאפס. מגבלה שנייה, הביטוי שבתוך השורש חייב להיות חיובי או גדול מ-0. חיובי או גדול מ-0. הביטוי שבתוך השורש צריך להיות חיובי או אפס. אפס גם, אין בעיה, נכון? שורש של אפס, אפס. הפונקציה תהיה שווה אפס, x אפס, y אפס. הנה, אנחנו כבר יכולים להשלים את ה-y פה. וזה אי שוויון פשוט, מעבירים לצד השני. יוצא x קטן מ-5, הפונקציה מוגדרת מ-5 בשמאלה. אז תחום ההגדרה, x קטן שווה 5, זה כולל את 5. הלאה. מצא את A. אוקיי. אז מצא את A. A זה נקודת קיצון. A זה ה-X של נקודת קיצון. אז אם אתם רוצים שאני אמצא את A, כי אני לא יודע כלום על A, אז אני אחפש את נקודת הקיצון. איך מחפשים נקודת קיצון? גוזרים משווים ל-0. עכשיו שימו לב. יש לנו פה טעויות שתלמידים עושים זה גוזרים את ה-x בריבוע זה 2x ואז כפול הנגזרת של השורש. לא, אסור לעשות ככה. זו, יש לנו פה שתי פונקציות. אחד מוכפלת בשנייה. זו כפול זו. לוקחים, גוזרים את זו כפול זו, מכפלה של שתי פונקציות. גוזרים את זו כפול זו ועוד גוזרים את זה כפול זה. אז f tag. x שווה. נגזרת של הראשונה זה 2x. כפול השורש. ועוד, הפעם גוזרים את השורש. מה הנגזרת של השורש? זה 1, אני ארשום פה 1, חלקי 2 ואת השורש כמו שהוא,
כפול נגזרת פנימית. מה הנגזרת פנימית? הנגזרת של זה, של 5 מינוס x. מה הנגזרת של 5 מינוס x? נגזרת של 5 היא 0, נגזרת של מינוס x זה מינוס 1. אז במילים אחרות, כפול מינוס 1. אז במקום לרשום פה כפול מינוס 1, אני עושה פה מינוס 1. זה אותו דבר, כפול מינוס 1. אז הנגזרת של זה, כפול זה, כפול זה. אז כפול x בריבוע. אז גם פה זה כפול x בריבוע, x בריבוע יכול להיות כבר במונה, אפשר לשים אותו במונה. אז מינוס 1 כפול x בריבוע, מה זה מינוס 1 כפול x בריבוע? זה מינוס x בריבוע. אבל גם זה אני לא אוהב, יש לי פה פלוס ואחר כך מינוס. אז בשקט המינוס יכול לעבור לפה, כן? ויש לנו פלוס מינוס זה מינוס. במילים אחרות, אם אני מבין כבר מראש את זה, אני יכול לרשום את זה ככה. בסדר? אז זו הנגזרת שלנו. אפשר לעשות למכנה משותף. ב-4 יחידות אנחנו משתדלים לא להיכנס לזה יותר מדי. זה עלול לסבך כמה תלמידים. אבל בוא נראה, צריך להשוות אותה ל-0. אז נשווה ל-0. בואו ניקח פה כבר נשווה ל-0. מה עושים? כופלים את המשוואה במכנה הזה. זה כפול זה. כמה זה יצא זה כפול זה? 2 כפול 2x זה 4x. שורש 5x. 5 מינוס x כפול שורש 5 מינוס x. זה כפול זה, כן? זה 2 כפול 2x. אני ארשום את זה אולי פה ככה. זה בעצם מה שיש לנו. כפול 2x שורש 5 מינוס x. אז בעצם את זה ואת זה אני יכול לכפול, זה 4x, רשמתי, וזה שורש כפול שורש. מה זה שורש כפול שורש? זה השורש בריבוע. מה קורה לשורש ריבועי וריבוע וחזקה ריבועית? הם מבטלים זה את זה, נשאר לנו 5 מינוס x. בסדר? אז אוטומטית, אתם רואים זה כפול זה, מיד אתם רואים שורש כפול שורש, אפשר לבטל את השורש ולרשום 5 מינוס x. מינוס x בריבוע, פה כפלנו, היה מכנה והוא הצטמצם. זה שווה ל-0. שוב, מה עשיתי במשוואה? לקחתי והכפלתי את המשוואה ב-2 שורש 5 מינוס x. אני אפתח פה סוגריים. 20x מינוס 4x בריבוע מינוס x בריבוע שווה 0. 20x מינוס זה ביחד 5x בריבוע. אוקיי, אז יש לנו משוואה, אפשר לחלק אותה ב-5, אז נחלק ב-5. זה 4x מינוס x בריבוע. פה בסדר, כל אחד, אני יודע שכל אחד בראש שלו יכול לפתור את זה איך שהוא רוצה. מי שרוצה להציב במחשבון a שווה מינוס 1, b שווה 4 ו-c שווה 0 לקבל פתרון, אנחנו נשתדל לפתור את זה על ידי הוצאת גורם שותף. פה יש x ופה יש x. x, נפתח סוגריים, x הוצאנו אותו החוצה, נשאר לנו 4. מינוס, פה היה x בריבוע, הוצאנו x, נשאר זה. שימו לב, אנחנו מחפשים נקודות קיצון כי גזרנו ושווינו ל-0. קיבלנו x שווה 0 ואנחנו יודעים את זה, נכון? יש לנו נקודת קיצון ב-x שווה 0 ו-x שווה 4. אז קיבלנו, עכשיו כי יש לנו את הפונקציה במפורש, קיבלנו שיש נקודת קיצון ב-x שווה 0, זה מתאים לזה. וקיבלנו נקודת קיצון ב-x שווה 4. אבל קודם אמרנו, יש נקודת קיצון ב-a. אז אם נקודת קיצון ב-a, נקודת קיצון ב-4, זאת אומרת ש-a שווה 4. a בעצם זה 4. אז ביקשו מאיתנו למצוא את a, מצאנו, אבל כבר באותה הזדמנות בואו נמצא את ה-y של כל נקודה. 0, נציב פה 0, 0 בריבוע זה 0, כפול שורש, לא משנה מה, זה 0. רק לוודא שהמספרים שמצאנו תמיד, הנקודות שמצאנו שבתחום ההגדרה. תחום ההגדרה שלנו זה x קטן מ-5. אז 0 זה בסדר, 4 זה בסדר. בואו נציב פה, 4 בריבוע זה כפול 5 פחות 4. תעשו במחשבון, 5 פחות 4 זה 1, שורש של 1 זה 1, 4 בריבוע זה 16, אז זה 1 כפול 16, זה בעצם 4.16, וזו נקודת המקסימום. בסדר? אז מצאנו את הנקודות בצורה מפורשת, כבר לא עם פרמטרים, לא עם אותיות, אלא בצורה במספרית. ד', מצא את שיעורי נקודות החיתוך של גרף הפונקציה עם ציר X. עם ציר X, איך מוצאים חיתוך עם ציר X? לוקחים את הפונקציה, שזה זו, ומשווים ל-0, תמיד כשמחפשים חיתוך עם ציר x, משווים ל-0. שווה 0.
כשיש לנו מכפלה של שני ביטויים, אנחנו רוצים לדעת מתי זה שווה 0, בתנאי שפה שווה 0, אז אומרים או שהביטוי הזה שווה 0, x בריבוע שווה 0, אז ברור ש-x צריך להיות 0, 0 בריבוע זה 0. מי שמתעקש עדיין באופן טכני, אפשר להוציא שורש מכל אגף. שורש מכל אגף, שורש של x בריבוע זה x, שורש של 0 זה 0. אז היא חותכת את ציר x באמת ב-0, 0, את זה אנחנו יודעים. אפשרות שנייה, שהביטוי הזה יהיה 0. ואנחנו צריכים לדעת גם מתי השורש יהיה 0, אם הביטוי שבפנים יהיה 0, אם זה יהיה 0. ככה שמראש, מי שמבין את זה, יכול להוציא את זה ישר החוצה, לא חייב לעשות את זה. ובצורה טכנית, אם אני רוצה להסביר, אז נעלה אגפים בריבוע. זה בריבוע, מה קורה לשורש? אם מעלים אותו בריבוע, שורש ריבועי מעלים אותו בריבוע, הוא מתבטל, נהיה 5 מינוס x, ו-0 בריבוע זה 0. אז או מי שמבין את זה ישר, יכול לכתוב ישר 5x מינוס 0, או לעשות את זה טכנית, להגיד זה שווה ל-0, לעלות אגפים בריבוע כדי לבטל את השורש, בסך הכל כולנו נגיע לפה. x עובר לצד שני, x שווה 5. חיתוך, זה חיתוך עם ציר x, יש לנו 0, 0, אז יש לנו גם 5, 0, שזה חיתוך, כן? אוקיי, ביקשו רק עם ציר x, אותו דבר. סרטט סקיצה, סקיצה של גרף הפונקציה fx. בואו נראה, אני חושב שכבר לא צריך את הנגזרת. יש לנו נקודות קיצון אפילו, לא צריך את הנגזרת כבר. אז בסך הכל מסמנים את הנקודות שאנחנו מצאנו. יש לנו 0, 0, מהי מינימום? אז אני עושה קערה כזו. יש לנו 4, 16, אז אני אשים כיפה. יש לנו חיתוך עם ציר x ב-5. אבל תזכרו, תחום ההגדרה לא עובר את 5. עוצר פה. תחום ההגדרה זה x קטן שווה 5. שימו לב, זה x קטן שווה 5, זה כולל את 5. אבל אסור לעבור את זה. אז בואו נראה. יש לנו מינימום, הנה אני בככה, הולך, מן הסתם מקסימום, מגיע לפה, היא כן מוגדרת פה, יש לנו נקודה ב-5-0. אז אני כן הולך אליה, אין לי ברירה, אבל האם אני ממשיך? לא. בסדר? אין פה אסימפטוטה, לא להתבלבל, היא מוגדרת ב-5, פה פשוט עוצרים. זה שרטוט של fx. עכשיו בואו נדבר על סעיף ו. נתוני הפונקציה gx, שהיא מינוס 3fx. מצא את המשוואות של המשיקים לגרף הפונקציה gx, שהשיפוע שלהם הוא 0. אני אולי עוד לא מבין כל כך מה רצו ממני בשאלה, אבל אני קודם צריך להתאפס על זה. מביאים לי פונקציה כזו. תראו. אני חושב שבעבר אנחנו הזכרנו כמה פעמים ולמדנו, בואו נסרטט רגע את gx. זה x. נניח שהיה לי gx שווה לא 3, אז זאת 3 מינוס fx. את זה אנחנו כבר צריכים לדעת. המשמעות של זה, שבכל מקום ש-fx חיובית, gx תהיה שלילית. למה? כי יש פה מינוס שהופך את הסימן של fx. אם fx חיובית, fx חיובית, אז gx היא מינוס fx, אז gx תהיה שלילית. מה זה אומר fx חיובית? שהגרף שלה מעל ציר x. זה חיובית, הנה למשל פה, בין 4 ל-5, fx חיובית, הגרף שלה מעל ציר x. אז מה זה אומר? ש-gx תהיה שלילית בקטע הזה. מה זה שלילית? שהגרף שלה מתחת ציר x. אז אני רושם פה 5, פה יהיה 4, מה אמרנו? בין 0 ל-4 היא שלילית, אז הנה מתחת ציר x. פשוט זה יורד למטה. הלאה, גם פה, בעצם אפשר לומר מ-5 עד 4 היא חיובית, נכון? מ-5 עד 0, סליחה, מ-5 עד 0 חיובית. אז זאת תהיה שלילית, gx תהיה שלילית. שוב, כל מקום ש-fx חיובית, gx שלילית וההפך. פה, fx חיובית, אז gx שלילית. בסדר, בסך הכל הסתכלות של מראה, מה שנקרא, אם נשים פה מראה, זה מה שנראה. זה גרף במקרה הזה. אז מה ההבדל אם נוסיף פה עכשיו מספר, נגיד 2, 3, 4, לא משנה, זה לא ישנה את המבנה של הציור. זה יהיה אותו ציור, אותו שרטוט.
רק ה-Y'ים יהיו שונים. מה הכוונה? המינוס אומר לי, תהפוך את הפונקציה. איפה שחיובי שלילי, איפה ששלילי חיובי. המספר 3 אומר לי, כל Y של FX תכפיל אותו ב-3. המינוס כבר התייחסנו אליו, לכן אני שם אותו בצד. כל Y שאתה מקבל ב-FX תכפיל אותו ב-3. אז למשל בנקודה הזו, 5, מה ה-Y שלה? 0, 0 כפול 3 זה 0, נשאר 0. בוא ניקח גם את הנקודה הזו. ה-Y שלה מה הוא? 0. 0 כפול 3, 0. לעומת זאת, מה ה-Y של 4? זוכרים? מצאנו. 16. אז אם לא היה 3, אם לא היה פה 3, אלא רק מינוס FX, זה היה מינוס 16 פה. זה 16, אז זה יהיה מינוס 16. הופך לו את הסימן. אבל לא, מה אומרת המשוואה פה? או הנוסחה הזו, או הביטוי הזה, אומר, לא, קח את ה-Y של FX, תכפיל אותו פי 3. קח את 16, ותכפיל אותו פי 3, זה 48. אבל בגלל שזה הפוך, זה מינוס, אז זה מינוס 48. זו FX, זה מה שאנחנו צריכים להביא. אז יש סעיפים שיכלו לגמור ככה את השאלה. נאמר לנו נתון ככה וככה, נתון GX שווה מינוס 3FX, סרטט את GX, אז הנה התשובה. בסדר? פה הלכו איתנו צעד אחד קדימה. אמרו לנו, אנחנו נשאל אתכם שאלה שאתם תאלצו לסרטט או להבין את הסרטוט של GX, ומזה נשאל אתכם ככה. מצא את משוואת המשיקים לגרף הפונקציה GX, שהשיפוע שלהם הוא 0. מתי שיפוע של משיק הוא 0? איפה שיפוע של משיק 0? כאשר הוא נושק לנקודת הקיצון, נכון? למשל פה. אם מעבירים משיק לנקודת קיצון, השיפוע שלו 0. הנה, נקודת קיצון, השיפוע 0. אז שואלים אותי, אותנו, מצא את המשוואות של המשיקים לגרף הפונקציה GX, שהשיפוע שלהם 0. אז בואו נעביר משיק שהשיפוע שלו 0. איפה הוא יעבור? בנקודת הקיצון, פה יש לנו נקודת קיצון ופה. אז הוא יעבור בנקודה הזו, שזה בעצם ציר X. מה המשוואה של ציר X? Y שווה 0. יש עוד נקודת קיצון, בואו נעביר למשיק. כן? שיפוע 0, משיק, שיפוע 0. איפה הוא עובר? באיזה Y? מינוס 48. מה המשוואה שלו? Y שווה מינוס 48. כן, אני לא רואה שפה הייתה שאלה ארוכה מדי או מסובכת מדי. בסדר, נחמדה, אולי סעיף האחרון צריך לאט לאט להתרגל לסגנון כזה של שאלות. זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני יודע לכם תעשו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ, אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים, אז תודה, ביי ולהתראות.